אנחנו ממשיכים היום את סימן קוף ד' סעיף ה', אנחנו עוסקים בנושא של הפסקות בתפילה. נזכיר קצת את מה שדימנו אתמול ונמשיך הלאה. אתמול אמרנו שיש לנו שני סוגי הפסקות, יש לנו הפסקה בדיבור והפסקה בעקירה שאדם עוקר ממקומו. הפסקה בדיבור היא הפסקה חמורה שאדם נאלץ לדבר באמצע תפילת 18. דרך אגב, זה יכול להיות שהוא דיבר במזיד, יכול להיות שהוא דיבר גם בשוגג. למשל, שאם אדם עונה, ופתאום באמצע תפילת 18 שמע החבר שלו שאומר איזה ברכה ואמר אמן, או ענה לקדיש או קדושה, בטעות, אנחנו נראה בהמשך, לא היום, נראה את זה פעם הבאה, האם מותר בכלל להפסיק, ומתי מותר להפסיק באמצע תפילת 18 לענות הדברים ששומעים בתפילה. אבל יש לנו, כמו שאמרתי, הפסקה בדיבור, ויש לנו הפסקה בעקירה. הפסקה בעקירה, אמרנו שאם אדם נמצא במקום שהוא לא יכול להמשיך להתפלל בגלל שיש לו הסחות דעת כאלו ואחרות, מותר לאדם לעקור את רגליו ולעבור למקום אחר ולהמשיך שם להתפלל. כמו כן, חילקנו מה זה תפילה. אמרנו שתפילה בעצם זה מתחילת התפילה, שזה השם שפתי תפתח, עד שהוא מסיים, אברך את עמו ישראל בשלום. אחר כך אנחנו אומרים את החנונים, שזה אלוקיי, נצור לשוני מרע, וכאן אנחנו מסיימים את זה בעקירת הרגליים, בפסיעה לאחור, וזה סיום התפילה. התפילה שאנחנו מדברים, צריך לחלק אותה לשני חלקים. יש את התפילה המרכזית, שזה 19 ברכות שאנחנו אומרים, או תפילה עמידה בשבת, שזה 7 ברכות, ויש את התחנונים שנאמרים בסוף התפילה. בכל מקרה, לפני שנמשיך הלאה, ונקרא את סעיף A ו-ו' ו-ז', נאמר שלגבי ההפסקה בתפילה, יש לנו 4 סיבות מדוע אדם הפסיק בתפילה. סיבה ראשונה זה שאדם באמצע התפילה הגיע למצב שאסור לו להמשיך להתפלל. דיברנו על כך לפני כמה פעמים, למשל אדם שמפיח באמצע התפילה, יש ריח רע, הוא לא יכול להתפלל. אסור להתפלל בזמן שיש ריח רע. או יכול להיות מצב שאדם פתאום באמצע התפילה נזקק ללכת לשירותים. קורה מצב שיש מחלה, מחלת מעיים, אפילו משהו זמני, כן, קלקול קיבה זמני, הוא צריך פתאום, מרגיש באמצע התפילה, הוא לא יכול להתפלל, הרי אדם שמתפלל כשהוא זקוק לשירותים, אז תפילתו תועבה, אז באמצע התפילה זה לא צריך לקרות לאדם רגיל, זה נורמלי. אבל יכול לקרות מצב שפתאום אדם אכל משהו, כאבי בטן, הוא לא יכול להמשיך להתפלל, חייב לרוץ לשירותים, באמצע התפילה. זאת אומרת, הוא מפסיק את התפילה, בצורה כזאת, במקרה שאסור לו להמשיך להתפלל. אגב, יכול להיות גם מקציות שהיא די שכיחה במקומות מסוימים, שפתאום מגיע ילד עם לכלוך. כלומר, ילד עם טיטול, זה יכול להיות שאתה מתפלל בבית, פתאום הילד הקטן שלו מגיע, טיטול מלא, ואתה לא יכול להתפלל, כי זה צועה שנמצאת בטווח של 400 למקום שאתה מתפלל, אתה לא יכול להתפלל. הרבה פעמים זה גם עם ריח רע, אז אתה לא יכול להתפלל, אתה צריך להפסיק את התפילה. זה מקרה אחד שאדם נזקק להפסיק את התפילה. מקרה שני, שאדם מפסיק את התפילה בגלל שהוא נמצא במקום שהוא, כמו שראינו בסעיפים הקודמים, סכנת חיים, משהו כזה, למשל שהוא רואה איזה קרון שמתקרב כנגדו וכדומה, הוא לא יכול להמשיך להתפלל, הוא מפסיק את התפילה. ויש לנו עוד שתי סיבות למה אדם מפסיק את התפילה. אחד, זה דיברנו על זה מקודם, נושא של טרדה. אדם מרגיש שבמקום שבו הוא עומד, הוא טרוד, הוא לא יכול להתפלל, הפרעה כזאת או אחרת. מצד עיקר הדין הוא יכול להתפלל, הוא יכול גם לעשות מאמץ, להמשיך להתפלל, אבל קשה לו מאוד והוא מעדיף לעבור מקום אחר ולהמשיך את התפילה שלו שם. והמקרה האחרון, שהוא הפסיק, סתם, מה זאת אומרת סתם? אדם היה מאוד עייף, אחרי משמר, ומתפלל, פתאום מוצא את עצמו שהיה לו איזשהו פיק בתפילה של כמה שניות, הוא פשוט לא היה איתנו. אבל נרדם, הוא לא הפסיק בדיבור, לא זז במקום, הוא פשוט לא היה איתנו כמה שניות, נרדם ככה, ניכר בעמידה, זה יכול לקרות לחיילים הרבה פעמים שהם מאוד מאוד עייפים, ופתאום אדם מרגיש שהוא לא פה, ועד שככה מתעורר ככה, ואז הוא הרגיש שהוא בעצם נרדם בתפילה. לא היה בתפילה. אז יש לחלק בין הארבע סיבות של ההפסקות האלו, בין שתי ההפסקות הראשונות, שאז במקרה כזה הוא בעצם אנוס, הוא לא יכול להתפלל במקום הזה, לבין שתי ההפסקות האחרות שהוא יכול. ההפסקה היא או כתוצאה, כמו שאמרנו, הוא לא נרדם או משהו כזה,
או שהוא פתאום הרהר, היה לו פתאום איזה הרהור, אפילו בדברי תורה, לא יוכל להמשיך להתפלל, או הפרעה כזאת שיש לאדם, הפרעה חיצונית כזאת, שבגללה הוא עוקר את מקומו ועובר למקום אחר. אז עומד נראה את החלוקה. בכל מקרה גם, מאוד מאוד חשוב לדעת כמה זמן הוא הפסיק בתפילה. ההפסקה הזאת נמשכה כמה זמן. יש מציאות, יש מה שנקרא, הפסקה כדי לגמור את כולה. כלומר, כל אדם, זה הולך אינדיבידואלי, כמה זמן לוקח לאדם להתפלל תפילת עמידה. לא מהמקום שבו הוא נמצא, אלא כמה זמן לוקח לאדם להתפלל תפילת עמידה. זה, יש כאלה שזה לוקח להם 5 דקות, יש כאלה שזה לוקח להם 8 דקות, זה לוקח כמה דקות, יש כאלה אולי מעריכים תפילת עמידה 10 דקות. אז זה הפסקה אחת, שנקרא הפסקה כדי לגמור את כולה. יש הפסקה שהיא הפסקה קטנה מאוד, שאדם הפסיק לכמה שניות, ואפילו הוא לא יכל לגמור את הברכה שבה הוא נמצא, זה עניין שהפסקה מאוד מאוד קצרה. אז פה תלוי כמה זמן הוא מפסיק. אז תראו, לפי המחבר, החלוקה היחידה שיש זה כמה זמן הוא הפסיק. תראו סעיף A, אומר סעיף A, כל מקום שפוסק עם שעה כדי לגמור את כולה, חוזר לראש. ואם לאו, חוזר לתחילת הברכה שפסק בה. ואם פסק בג' ראשונות, חוזר לראש, ואם באחרונות חוזר לרצה. כלומר, השולחן ערוך מחלק פה בין אם אדם פסק כדי לגמור את כולה, ובין אם הוא פסק פחות מזה. אם אדם פסק כדי לגמור את כולה, הוא חוזר לראש התפילה. ואם הוא פסק לא כדי לגמור את כולה, זה פסק 1 דקה, 2 דקות, 3 דקות, לא כדי לגמור את כולה, אז הוא חוזר לתחילת הברכה שפסק בה. ואם זה ג' ראשונות, כיוון שג' ראשונות או ג' אחרונות הם חטיבה אחת, אז הוא חוזר לג' הראשונות לתחילת התפילה, וג' אחרונות לרצה שזה תחילת ג' אחרונות. זה החלוקה של השולחן ערוך. והשולחן ערוך ממשיך בסעיף ו' ואומר, אדם רינן עם שעה כדי לגמור את כולה בקורא משערינן. ואם סך בתפילה, דינו לילן חזרה כדין ההפסקות האמורות בסעיף זה. ככה אומר השולחן ערוך. זה החלוקה שהשולחן ערוך מחלק. אבל אם תסתכלו במשנה ברורה, המשנה ברורה הוא כבר בסעיף קטן ט"ז, הוא אומר ככה, הנה לפי מה שהוא משווה את ההפסקה בתפילה להפסקה לגבי קריאת שמע, וכאן הוא מחלק, ואומר ככה, שיש הבדל בין אם אדם שעה כדי לגמור את כולה, כן, אם שעה, והוא מחלק גם, למה הוא שעה? אם היה אסור לו להתפלל, כמו אמרתי שאדם יש ריח רע, יש צועה לידו, הוא זקוק לשירותים, היה אסור לו להתפלל, אז ממילא, אם שעה כדי לגמור את כולה, כמו המחבר, הוא חוזר לראש התפילה. ואם שעה פחות, אז הוא חוזר למקום שהוא פסק. ולא צריך לחזור לג' ראשונות, או ג' אחרונות, או אפילו לא צריך לחזור לתחילת הברכה. ככה הוא אומר. עכשיו, אם שעה, לפי הרמ"א, אם אדם שעה, לא בגלל שהוא היה אסור לו להתפלל, אלא הפסיק, כמו שאמרנו, שהיה לו טרדה במקום הזה והוא עבר למקום אחר. בכל מקרה, במקרה כזה לפי הרמ"א, הוא לא חוזר לתחילת התפילה, אלא חוזר לתחילת הברכה שבה הוא עסק קודם. הוא אומר את זה, תסתכלו, במשנה ברורה בסעיף קטן ט"ז, לפי מה שדענו נוהגים כאחת הרמ"א לאל, גבי קריאת שמע, כדעת הפוסקים, דינו חוזר לראש, כי אם בשעה שהיה מחמת אונס, הוא הדין בתפילה נמי, הדין כן. כלומר, דווקא במקרה שההפסקה הייתה מחמת אונס, שהוא לא יכל להמשיך להתפלל, זה נקרא הפסקה. אבל אם הוא יכל להמשיך להתפלל, אלא שהוא עשה הפסקה בגלל סיבה כזאת או אחרת, הוא בטח אם הוא עשה הפסקה מחמת התפילה עצמה, הוא לא צריך לחזור לראש התפילה, אלא צריך לחזור לתחילת הברכה שבה הוא היה עסוק. וכן הלאה, הוא מעריך פה המשנה ברורה, ואני סיכמתי לכם את עיקרי הדברים. זאת אומרת, צריך תמיד לשים לב למה, מה הסיבה שבגללה אדם הפסיק, וכמה זמן אדם הפסיק. האם הסיבה היא סיבה של אונס, או סיבה אחרת של כוונה בתפילה. זה שתי החלוקות, וכמו שאמרנו, גם צריך לראות כמה זמן הוא הפסיק. האם הוא הפסיק כדי לגמור את כולה, או שהוא הפסיק פחות מזה. אם הפסיק כדי לגמור את כולה, אז לפי המחבר, בכל מקרה צריך לחזור לראש, ולפי הרמ"א, תלוי מה סיבת ההפסקה. אם סיבת ההפסקה היא אונס, צריך לחזור לראש, ואם סיבת ההפסקה היא נוחות כזאת או אחרת בתפילה, הוא חוזר לתחילת הברכה
שבה הוא הפסיק. נראית רק את הסעיף האחרון, אינו פוסק לא לקדיש ולא לקדושה, אלא ישתוק ויכוון למה שאומר שליח הציבור, ויהיה כעונה. כאן לגבי הנושא של ההפסקה לקדיש קדושה וברכו, אז לא מפסיקים בזמן התפילה, לשום דבר לא מפסיק, אלא שהוא מפסיק את התפילה, כלומר שותק, אומר את נשאר בשקט, לא ממשיך את תפילתו, וכדאי, אומרים הפוסקים, לגרום לכך שזה יהיה באמצע ברכה, ולא בתחילה, לא, סרה, בסוף ברכה, ולא באמצע ברכה. אז אם אתה איחרת לתפילה, או שאתה מעריך בתפילה, ואתה, ושליח הציבור כבר התחיל להתפלל, ואתה נמצא עדיין באמצע התפילה, ואתה רואה שהוא מתחיל להגיד קדושה, אתה תעמוד, תגיע לסוף ברכה, תסיים את הברכה, תחכה שם שיגיעו לקדושה, תחכה שם גם אחרי הקדושה לברכת אתה קדוש, ואז אם אתה שותק ואתה מתכוון למה שאומרים, זה נחשב כאילו אתה עונה. לגבי מה זה נחשב, הרי לא ענית, זה נחשב לגבי ש... אם אתה עכשיו צריך לחפש מניין אחר כדי לענות קדיש קדושה וברכו. הרי אדם, אתם יודעים שתפילה בציבור, יש לזה בעצם שתי משמעויות. משמעות אחת זה התפילה בציבור, עצם התפילה בציבור, ומשמעות אחרת היא עניית קדיש קדושה וברכו יחד עם הציבור. אז אם אתה עכשיו אמרת, שתקת בזמן התפילה וכיוונת למה שאמרו הציבור את הקדיש קדושה וברכו, כיוונת לזה, זה נחשב כאילו ענית, ואתה לא צריך לחפש מקום אחר כדי לענות ממש בפועל, זה נחשב כאילו אתה ענית. עד כאן.